לא פאני, אם הייתי עם הבדיקת הרבת בלי הבגדים, זה יותר מעניין. עכשיו, נחפש את טטיאנה. אני אוכל לדלפן. כן, זה סימן טוב. סימן שזה טוב. בואו נראה. חמש, שרת 88. כבר טעיתי. כבר טעיתי במספר. שלום, אפשר לדבר בבקשה עם זלדה? משעה 4? אבל משהו דחוף צריך. מי נמצא עם החולה מהמיון? מי בא עם החולה מהמיון? שתוש נבואי. למי השנייה? מי בא עם נפתלי? טוב, בסדר. אולי מים? לא, מים זה לא אוכל, הקפה זה אוכל. אם הייתי... בשלוסים מיניה, שאתה תקרצי. בשלוסים מיניה, דבר. אז עכשיו אני... עוד כמה רגעים אני אעקור, אנחנו ניתן לשומר. ואני אסע לשיבוליכם, לכל... צהריים. לא, יכול להיות לא. לא לרדת מהמיטה. אנחנו נאכל בערב, מחכים לך, עשינו ארוחת בריאות ונשתה וודקה. אני לא אקח לה. בסדר, ישנתי. אתם בלומברג. ישנתי. את יוצאת מכאן ימינה, שמאלה, זה אגף מעבדות. חשבתי שטוב, אבל לאכול, אבל לא קפה. את לא יכולה ללכת עם זה החומות שרציתי לקחת את זה כאן לפעם, שלא תקבלי קביעה. אז חיכיתי שעתיים עוד. עכשיו אני לוקחת אותו. תשמרי לי שהוא לא ייפול. איזה נזק זה, איזה בנסיעה. סטנדרטי, הכל בסדר. איפה עם פירה? בפתק, את צריכה? זה השני.